טלי מרמת השרון שואלת, כשאני במסעדה או בר, אני תמיד מזמינה הום פרייז. איך מכינים כאלו בבית? אין כמו הום פרייז. קוביות תפוחי אדמה, מטוגנות בחמאה ובצל, עם טעמים חריפים או מתוקים ביחד. אני כל כך אוהבת המנה הזאת. שנים רבות גרתי בניו יורק, ובכל הזדמנות הייתי מזמינה אותם. לדעתי, רבות מהדיאטות שלי זה בגלל זה, בגלל ההום פרייז המצוינים מהם. אמריקאים אוכלים אותם אפילו בבוקר, ליד החביתה שלהם. ואני כבר מצאתי את המתכון שלי, וכשבא לי להתפנק או לפנק, אני מכינה אותם כך. קודם כל, אני חותכת תפוחי אדמה עם הקליפה, אוקיי? לקוביות. הקוביות שלי הם בגודל לא ממש גדול, ריבועים כאלה בערך, של 2 סנטימטר, משהו כזה. ואני בעצם מכניסה אותם, אפשר, לא חייבים, אבל אפשר להכניס אותם קצת למיקרו בשביל שיהיו יותר רכים, אבל זה לא חובה. הרבה פעמים אני גם מכניסה אותם ככה. עכשיו, אני לוקחת מחבת גדולה, ומתחילה בטיגון של בצל, שזה הבסיס של ההום פרייז. הנה, פה הוא כבר מתחיל להשחים. ואז מה שאני עושה, אני פשוט לוקחת את הקוביות של התפוחי האדמה שלי, ומכניסה ביחד. ככה. מאוד פשוט. לא מסובך, אבל טעים נורא. אוקיי, עכשיו, כל הסיפור זה להתחיל לתת להם להתקרמל ולהשחים, לקבל צבע שחום יחד עם הבצל, ולהוסיף את כל התבלינים הטעימים. אז מה אני מוסיפה? אני יכולה להוסיף כמובן במתכון הבסיסי פלפל שחור ומלח. תמיד אני מוסיפה גם פפריקה אדומה, כי זה מוסיף לזה צבע משגע וטעם מעושן, עדיף פפריקה מעושנת אדומה. זהו. ועוד קצת טיפונת ייתן לזה קצת שרבור. זהו, ניתן לזה לנוח קצת ולהשחיל. אנחנו בעצם, ברגע שאנחנו מגיעים למצב הזה, אנחנו לא מזיזים יותר את הקוביות, עד שמשחימות לחלוטין מצד אחד, בערך 7 דקות, ואז מחליפים צדדים, עד שהן גם משחימות מהצד השני, וכן הלאה. אנחנו מורידים את האש, ומערבבים היטב את כל התערובת, כך שתפוחי האדמה הם טיפונת מתפרקים. אנחנו ממשיכים לטבל, לטעום ולטבל לפי הטעם שלכם, ומגישים את זה רותח, זה פשוט מעדן. כמובן שאם אתם אוהבים אותם מטובלים בקלאסיקה, עם רוטב צ'ילי מתוק וחריף, מיונז או שמנת מתוקה, זה הזמן להוסיף ולערבב במחבת בעדינות. מתקבלת מנה עם רוטב קרימי כזה, מתוק חריף מעולה. אל תפספסו את המנה הזאת, היא פשוט חלום. לטיפים או מתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. בתיאבון!